ארוכה. והנה הגענו לראש של המפלצת. אתה רואה את הראש של המפלצת עם העיניים שלה והשיניים? פעם אחת מפלצת סגולה נשכה את רוני בשמלה. רוני חיבקה חזק את הפילה. אתה רואה את הפילה של רוני? הפילה תפסה זנב של חתולה. באיזה צבע יש לחתולה? ג'ינג'י. כמו למי? חלבה. גם חלבה ג'ינג'ית, נכון? דומה לחלבה. החתולה טיפסה על עץ גבוה בדיוק מעל הראש של נועה. נועה כתפה תפוחים בלי סוף. את כולם חטף לה קוף. תראה איזה קוף חמוד. הקוף אכל חצי תפוח. הוא מיד רצה קינוח. קינוח זה משהו מתוק, נכון? אז מה הוא עשה? הוא ליקק את הסוכריה המתוקה שנפתח. הסוכריה שנפתח כמעט נגמרה. הוא כעס ומשך בצמא של מירב. ומהיד של מירב ברחו בלונים. גנבו אותם שני ליצנים. ליצן אחד התחבא בארון, ומהמגירה ברח. לא חושבת. כן, עכברון. עכברון. זה עכברון גרוע קטן. לעכברון היה כאב גרון. אתה רואה? הוא שם פה משהו על הגרון. הוא ישב במיטה וקרא בספרון. ספרון זה ספר קטן. ומה היה כתוב בתוך הספר? על טווס שטס באווירון. אתה רואה? זה מה שהיה כתוב בספר. וארנב שרכב על נכון. העיפרון צייר קשקוש. ומהקשקוש נולד יתוש. הנה היתוש. היתוש עקץ את המיץ ונשפך לה. אתה רואה איך נשפך לה המיץ? במיץ שי המיץ. במיץ שטו עגבנייה, כפית, מזלג אונייה. אתה רואה איזה אונייה גדולה? האונייה הפליגה. מה קרה? הילד. אנחנו נגיע לזה. האונייה הפליגה לארץ השלוליות. אתה רואה? שלולית עם מים? שיש הרבה מים בכביש. ופגשה ילדים רוקדים עם מטריות. הנה זה מה שקרה לילדים. הילדים רוקדים עם מטריות. גם הילד הזה רוקד עם מטריה. אתה רואה שיש לו מטריה וכובע? וגם הילדה הזאת יש מטריה וכובע? וגם הילדה הזאת יש מטריה וכובע? וכולם רוקדים עם מטריות. גשם ירד על כל בית וגג, ובין הטיפות, הנה הטיפות, אתה רואה טיפות, שחה לו דג, נכון. הדג פיזר בועות ועיגולים, וכל העולם התמלא בגלגלים. השמש סובבה שבשבת, טלטול התקרבה ברכבת. דובון עצר את הרכבת לנגן בקסילופון. אתה רואה? לבובה נמאס לשבת. היא תפסה לה... מה היא תפסה לה? עפיפון. נכון. הנה העפיפון. העפיפון נתקל בענני כבשה. הנה עננים בשמיים שנראים כמו כבשה, שטילו על חוט כביסה. הנה חוט כביסה. העננים טילו להם על חוט הכביסה. אמא תלתה שם חולצה הפוכה, מכנסיים, גרביים, מפית סמיכה. נכון.
מתחת לשמיכה שכבה גל, וחלמה על מגדל בגובה של גמל. איפה הגמל? פה. ומה יש לגמל פה? יבש. נכון. הגמל אכל. מה הגמל עושה? אכל את הסנדל של יובל. יובל נבהל ונפל על מי הוא נפל? מיכל. מיכל לחצה על כפתור משולש, מהכובע של סבתא זינק נחש. רואה את הנחש? שיצא מהסבתא מהכובע של סבתא? הנחש פתח קופסה גדולה, ומתוכה יצאה מסתת. סגולה. המפלצת הסגולה התפתלה וזחלה